מרחמת ואז היא דוחקת. רגע, רגע, רגע. למה? אני מסביר, נגיד שאתה אלוהים, תקשיב, אתה נגיד בחוויית אל, אתה אלוהים. ואתה מסתכל, אתה אומר, כל מה שקורה זה אני רוצה. ואז אתה אומר, אבל למה שאני כאלוהים ירצה כזה דבר? תראה איזה רע. אתה אומר לו, ככה אני רוצה. אומרים לך, אבל תרחם, תרחם. מה? אני לא אומר מה זה קורה לה. נכון, זה בדיוק מה שאני בא לומר. אני בא לומר, אומרים לך, תרחם, תרחם. אתה אומר, לא מרחם. אבל אם אני בתור אלוהים, אין לי הבדל לטוב ורע. יש לי אפשר, אין לי הבדל לטוב ורע. יש לי, בהגדרה של אלוהים, הוא אין סוף צורות. זה בדיוק מה שבאתי להגיד. אז אין טוב, אין רע. אני בתור ישות מוגבלת, מגדיר טוב ורע ביחס למשהו, לכמה דברים. אם אני רוצה לשרוף איזה שאלה, אני מבין אותך, אתה צודק, תקשיב. אלוהים, מהצד שהוא אלוהים, הוא לא מבין את השאלה. אבל מה לעשות שאתה גם בן אדם? אז אתה כן מבין את השאלה. אז אתה צריך, אז כשאתה מבין את השאלה, אתה צריך להתחבר של המקום של האלוהים ולהגיד אין טוב ורע. ככה אני רוצה. אז מי יחליט בסוף? אם אין טוב ורע, מי יחליט? מה שאני רוצה? המציאות. לא, לפי מה שאני רוצה. כשאלוהים אומר, אז למה עשיתי את זה? ככה אני רוצה. לפי מה שאתה רוצה שמה, כאילו, או מה אתה רוצה פה? נקודה. אם היית אלוהים, אתה יודע מה היית עושה לדעתי? אה? מה שאתה עושה עכשיו. מצוין, נכון. שמה אני בא לומר, אז בוא נסתכל. אז מצד אחד, המציאות היא הכי טובה. למה הכי טובה? את רוצה את הכל. את יודעת, למה את רוצה? כי ככה את רוצה. הרצון הכי נקי בעולם, ככה אני רוצה, ככה אני עושה, זהו, סופי. בלי שאלות, בלי בקשות, בלי שיקולים, בלי, לא כפופה לכלום, אני רוצה ואני עושה, ככה. לא, ככה, מה אני עושה? זהו. מצד שני, יש בעיה גם רצינית, כי אני לא, יש גם את ההיפוך, אבל למה שאני ארצה? זה מצב חמור. אני כאלוהים רוצה ועושה, לא יכולה להתנגד. לא יוצא לי מזה שום דבר, זה לא נותן לי שום דבר, זה לא מוביל לשום מקום, וגם אני עושה. זה קטסטרופה רצינית, וזה לנצח. זה לא שזה נגמר מתישהו. את כאלוהים יצרת אותנו עכשיו, עשית כל כך רע לכולנו, אבל בעוד 300 שנה תעשי רע לאנשים אחרים. כי לא משנה מה, את כאלוהים מצמצם את עצמך לאנשים חלקים. תמיד. זהו. אין כאילו... מה את... את כאלוהים... וזה קורה מעצמו, כי את כאלוהים רוצה ועושה. לא, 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 לא. זה היה אחד הכי טוב ואחד הכי רע. אבל לבית נוסף אומר, מהצד שאתה אלוהים, אין הבדל בין דבר לדבר. וכשאין הבדל דבר לדבר, אין בכלל הבדל בין יש בקבוק לאין בקבוק. אין בכלל שינויים. כשאין שינויים, אז אין שאלה גם כן למה אני עושה. אז למה לי פה יש... תקליסט, תקליסט, תקליסט. מהצד שאני עושה, מהצד שאני רוצה ועושה, ושיניתי, אז את אומרת, או שזה הכי טוב, או שזה הכי רע. אבל יש גם צד שאומר, אין, לא קרה שינוי. אז אם לא קרה שינוי, אף אחד לא רצה, אף אחד לא עשה. אפשר להגיד לנו שגבר... ואז אין שאלה. כשאתה... אם את מבינה את זה, את מאחדות. כשאתה רוצה משהו, בו בזמן, אתה רוצה משהו, אתה גם לא רוצה משהו אחר. אז כאילו זה שני קווים, באותו רגע, שאתה רוצה משהו. לא פספסת. בו בזמן שאתה רוצה משהו, אתה גם לא רוצה אותו עד הסוף. אותו. אותו אתה לא רוצה עד הסוף, כי אם היית רוצה עד הסוף, היית מתאחד איתו, אם היית מתאחד איתו, לא היית יודע מה הוא. כי היית חושב רק עליו, אם היית חושב רק עליו, לא היית יודע מה הוא בכלל. זה משנה, אבל עדיין, כשאתה רוצה משהו... אם אלוהים היה רוצה שיהיה כמה בקבוק, לא היה כמה בקבוק. הוא צריך לרצות שיהיה בקבוק, אבל כדי שהוא יוכל לעשות שיהיה בקבוק, הוא צריך לרצות שלא יהיה בקבוק, שיהיה עוד דברים. אם רוצה שיהיה רק בקבוק, לא יהיה בקבוק. אם היה רק בקבוק, אז מה זה בקבוק? לא, אז כדי שאני רוצה שיהיה בקבוק, ולכן אני צריך להפסיק לרצות כדי לעשות עוד דברים, בשביל לרצות בשביל הבקבוק. כן. הבנו את העניין? לא, אז מחויב כאב, הבנתי. אני מסביר לך. מחויב הכאב, זה עובד ככה. מצד אחד זה לא מחויב. מאיזה צד זה לא מחויב? מהצד של המהות של הדברים, שאין שום הגדרה, זה לא מחויב. אבל מהצד שיש הגדרה, מחויב שיהיה כאב. סבל מחויב, לא כאב, יכול להיות שלא יהיה כאב, אבל אין לך סבל אחר. הכאב רגל הזה עכשיו, לא הופעתי באופן כללי, תיאורטי עכשיו, ספציפי. הוא לא מחויב. אבל גם לא אכפת לך מהכאב של הרגל, אכפת לך, תקשיב. הכאב של הרגל לא מציג לך, מציג לך שאתה לא רוצה אותו. אז זה בא אליו בכאב של הרגל, ומחויב שתמיד לא תרצה משהו. הבנת? הכאב של הרגל לא מחויב, הצורה של הסבל לא מחויבת. היא אפשרית, אתה יכול לסבול בצורה הזאת או בצורה הזאת, מה אתה בוחר? אם אתה מבין שאתה יכול רק להחליף את צורות הסבל, אז אתה כבר לא מתמדל, לא טוב, ככה גם אז משנה. אז אם זה לא משנה אחרי אחד הסובל, אז אתה לא סובל. מה?
הצורה של הסבל, הצורה של הסבל לא עובדת. זה לא יקב גם, זה יקב רגל. הסבל, אם זה לא יקב רגל, זה יקב נפשי. זה לא יקב, זה יקב נפשי, אוקיי, פיזיקה נפשי, אוקיי, נפשי... כן, עכשיו למה? ולמה הסבל עצמו מחויב? מצד הקיום. כי הקיום פירושו שאני לא משהו אחר, שאני חיסי, יש לי חיסרון. זה לא עוזר בקיצור, אבל לכאב. זה לא מעלים את הכאב, זה לא... למה? זה מעלים? לא, לא. את יכול להבין משהו, אבל זה למעשה... זה משנה את החוויה של הכאב, אני מסביר לך. הבעיה היא לא בכאב. אצלך בקצת כדי להבין קצת. תקשיב, תלמד, תלמד. אם זה יכול לעבוד קצת, זה יכול לעבוד קצת יותר, שזה אומר שזה יכול לעבוד הרבה. אם זה יכול לעבוד קצת, זאת אומרת שזה יכול לעבוד עוד קצת, שזאת אומרת שזה יכול לעבוד הרבה. אני מסביר לך. הכאב הוא כאב, הרגל היא רגל. בסדר? נניח. אבל כי אם אתה תתפוס את המציאות אחרת, אז אולי גם הרגל לא תהיה קיימת. כי הרגל קיימת רק כי אתה תופס אותה. הכאב קיים. אבל הבעיה היא גם לא ברגל. הבעיה היא בזה שאתה לא רוצה את המציאות. זאת הבעיה. זה לא משנה רגל, אין רגל, כאב, לא משנה. אני לא רוצה את המציאות, זאת הבעיה, נכון? מחויב שאם אתה קיים, יש משהו שאתה לא רוצה אותו. יש משהו שאתה לא מזדהה איתו, כי מיידן מזדהה עם הכל באופן שווה לא יתאפר. אני רוצה למצוא משהו אחר, לא רוצה את זה. אתה עכשיו משקר. משקר, למה? כי אתה לא באמת לא רוצה את הצורה הזאת. אתה סתם עכשיו אתה בשביל הדאווין, אומר, אני לא רוצה ממש... אני מעדיף... מה אכפת לך אם אתה סובל מפה מפה? תקשיב, נגיד שופטים אותך ברגל שמאל. עכשיו רואים לך, אתה אומר, לא רוצה. אם לך צוות אותי, אתה אומר, צוות אותי ברגל ימין, אתה אומר, כן, לפחות גוון, נכון? אבל אם אומר לך, זה יהיה בדיוק באותו עוצמה כמו פה. אז אתה אומר, טוב, תשאיר, למה להתאמץ? אבל אם אתה אומר, תשאיר, אז זה כבר לא כואב לך, אותו דבר. כי אתה חווה את הכאב אחרת. עכשיו, אני רוצה להסביר, למרות שאני מסביר שהכאב מחויב, הסבל מחויב, אנשים לא משחררים לגמרי. כי זה לא באמת מחויב. כי אתה יכול, מה? יש לו רופא גם, לא? הוא יכול ללכת לרופא, וכן, מה את יכולה לעשות? למה, אני שואל שאלה, למה בן אדם שמבין שהסבל מחויב והצמצום מחויב, למה אף על פי כן הוא לא משחרר לגמרי את הרצון לשנות? כי זה לא באמת מחויב. למה זה לא מחויב? יש את הכלום. כי יש את הכלום. אתה לא רוצה את הסבל? תוותר על הקיום שלך. תוותר על הקיום, אין סבל. למה? אני יכול להגיד סתם נגמר, להגיד כואב. בסדר. אם אתה קיים זה סבל. שנייה, בסדר. יש כאבים שאני לא מזדהה איתם. אני מקבל את התחושה. מה זה קשור? אתה לא יכול להגיד לי כאילו שאני לא עושה את זה, כי אני יכול להגיד לך, אתה לא עושה את זה. בסדר. לא בדקתי מה, אמרת, אתה לא יכול להגיד. אני יודע, בסדר, אבל תכלס, יש עוד משהו באמצע. תכלס אין באמצע. אין לנו מה לדבר. לא, לא, אתה יודע. עכשיו, תראו, זה בחור חכם. טוב, מה שאני מנסה לומר זה כזה דבר. מצד אחד, הכאב הוא מחויב כלשהו. סבל כלשהו מחויב, בסדר? אתה רק מחליף את הצורות. ואם אתה אומר, אני רוצה לצאת לחופשה מהסבל לשבועיים, שזה גם אפשר, אתה יכול להגיד, כן, אבל לא משום שאני אסבול עכשיו, אני יכול גם משום לא לסבול, או לסבול פחות, זה נכון, אבל אז הוא אומר שאחר כך זה צריך להתאזן לך עם סבל יותר קשה. כן? אבל זה ברור, למה אתה סובל כל כך? כי קודם היה לך כל כך טוב, לא? זה ברור, זה תמיד יכול להיות. כל פעם שאתה נעלם לאחדות, אז אחר כך אתה... לא, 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 אני רוצה להסביר. בן אדם אומר, תראה, אבל לא מחויב שאני אסבול, אני גם יכול להיות מאושר. אני זוכר שבגיל 3 הייתי מאושר. ואז אני אומר לו, אתה יודע למה אתה כל כך סובל היום? כי בגיל 3 היית מאושר. אם מגיל 0 היית רגיל לסבול, לא היית סובל. מה אני בא לומר? אז האיזון זה לא להיות יותר מדי לא לסבול, אלא להיות יותר מדי לסבול. לא, אני מסביר עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. אני בא לומר, שאתה אומר, תקשיב, אני לא רוצה עכשיו לסבול, אני רוצה שבוע חופש. שבוע חופש מהסבל, פירושו שאחר כך מחכה לך שבועיים של סבל. או שמחכה לך, אתה אומר, טוב, אתה אומר, תראה, אני רוצה ליהנות שנה ולסבול יום אחד. אבל אתה תסבול יום אחד, בואו כל השנה שלנית. כמה שרצית דברים וכמה שלך כיף, אתה ביום אחד תסבול, כי זה בסוף מתאזן. אתה סובל כפי כמה שלנית. ולמה אתה, ולפעמים... זה היה בקור ההשוואה שלך. נכון, ולפעמים אתה נהנה... אבל זה כמו כאילו תותנת, אם היית פה, אז היית פה. אז אומר, אם בן אדם לקח אקסטזי, כמו שאתה אומר, הוא נהנה ונהנה ונהנה. נכון. אבל זה לא עד כדי כך. נכון. כולו כל כך נהנה אקסטזי. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו בוא נתקדם, תקשיבו. בן אדם לדוגמה, נגיד, לדוגמה. אני עשיתי פעם אחת. אחרי זה שלושה ימים, ישבתי חושב שאני מת.
אני ניסיתי שלוש פעמים, אבל, שלוש פעמים ביום. עכשיו בוא נתקרב, מי חשב שאתה מת? זאת אומרת, אם אני עושה בדיצה, זה טוב, אני מסביר אותך. אני סובל יותר? כן, כי יש לך כל כך הרבה שקט, שאז שחלת שמישהו, שהזבוב עובר לך, זה גם מפריע לך. נכון, ראית? עכשיו בוא נתקדם, כי אתה כל כך נאחז בשקט, שאחר כך כל פיפס, אתה אומר, אך, איפה השקט שהיה לי, איפה השקט שהיה לי, עכשיו אתה סובל עוד יותר. עכשיו, לפעמים בן אדם נגיד סובל שנה, אז יש לו יום אחד שהוא משוחרר מהסבל וכל כך טוב לו, למה? כי הוא סבל שנה. זה בסוף מתחבר, כאילו, אין, זה אחד מול השני, אחד מול השני. ככה זה, סגור סגור. כאילו, כשאתה הולך ליהנות, אתה בעצם מתכונן לסבל הבא. וכשאתה סובל, וכשאתה הולך, רגע, למה אתה סובל? למה אתה מתכונן לסבל הבא? כי אתה כאילו מגדיל את הציפיות, אתה כאילו נאחז במשהו טוב, ואז עכשיו אתה יכול לתת לך ככה. לא בא לך, אל תן. אבל יש גם את ההיפוך. רגע, אבל גם את ההיפוך. כשאתה סובל, תן לך שעכשיו אתה מתכונן לאושר הבא. כי כשתצא ממנו, אתה אומר, מתי? אז אומר לך, אתה יודע, כל שנה שאתה בסבל, תראה בסוף יבוא יום אחד, שהכל יתהפך לך. למה? כי אתה כל כך הרבה סבלת. אני רוצה לתת לכם דוגמה. זה כמו נגיד בתוכנית הישרדות, שיש לך תמיד את המשימת גמר. נגיד את המשימה, את לפני האחרון, את המשימה. עכשיו אתה צריך לתת עד הטיפה האחרונה שלך של הכוח. עכשיו לפעמים אתה אומר, תראה, אין לי כוח. אבל יכול להיות שגם ראו אין כוח. עכשיו אם אני אשאר עוד 5 דקות, יכול להיות שאני נכנס לגמר. עכשיו, אתה אומר, אולי שווה לי את עוד 2 דקות האלה בשביל הגמר. ומה אני בא לומר? נגיד שאומרים לך, אתה נמצא בחדר, חדר סגור עם ג'וקים, נניח, וכל דקה שאתה נמצא, נותנים לך $100, $1,000, $1,000,000, אבל, כל דקה נוספת שאתה נמצא, מכפילים לך. בריבוע. מכפילים, כל מה שאספת, מכפילים. עכשיו, מה קורה? עכשיו, נגיד אתה נמצא שם 10 דקות, אתה משתגע. אבל אתה יודע שכל דקה אתה לא מפסיד מיליון, אתה עכשיו מפסיד את כל מה שאספת כפול, כי עכשיו בדקה הבאה, אז אתה כאילו מצד אחד אתה מנסה, ואתה כאילו סובל, אבל כל טיפת סבל, זה עכשיו יהיה לך כפול. אז זה בדיוק מה שקורה פה, אתה סובל, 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 אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה להפסיק עכשיו, כי אז אני אחר כך ייהנה פחות. לכן מה אני אומר, אתה תמיד השתננה זה לפני הסבל, שאתה סובל זה לפני ההנאה, ואם אתה סגור על זה, מבין את זה, אז אתה תמיד גם בחוץ. אז אתה לא סובל ולא נהנה. הבנת? אם אתה מבין שכשאתה סולח, אם כשאתה מתחיל ליהנות ממשהו, אתה מרגיש שאתה קורא את הקבר שלך. וכשאתה ממש בדיכאון או משהו, אתה מרגיש שעכשיו אתה נוטע ארוכת פרחים. ליד הקבר שלך. רגע. אם אתה מבין... עשרות שנים... וכל החיים הם בדיכאונות. אתה בטוח? כן. בסדר, אז אני יכולת להתמודד.